הרב הירשמן, אנחנו בעצם גם סיימנו שבעשה הנכד של ירובעם בן נבט, הקדוש ברוך הוא שלח את הנובי, יהיו בן חנני, יהיו בן חנני, והוא הודיע לו שהוא כבר מת, והוא מת. עכשיו הגיע הבן שלו. הבן נין, זאת אומרת, הנין של ירובעם בן נבט, הבן שלו, אינו נהיה מלך. אינו בן באשו, בשנת 26 שונו, לאוסו מלך יהודו, צריכים לזכור את המלכים של יהודו גם. תעשה כבר. מולך אינו בן באשו על ישראל בתרצו שנוסוי, והיקשרו לו עבדוי זמרי, שר מחצית הרכב, רק במחצית הרכב. מה זה שר מחצית הרכב? הוא היה שר על מחצית הרכב. שר התחבורה? לא, יכול להיות על הצדה. מה זה מחצית הרכב? רק על חצי. מה הוא שומר? ואחר היו שורם על הרכב. הוא ואחר היו שורם על התחבורה. שר התחבורה, נו? תקרא לזה שר התחבורה. והוא בתרצו, שויס שיקויו, בייס ארצו אשר על הבית בתרצו. לא הבנתי. הוא היה שיקור. עבדוי, איך קוראים לו, אילו היה שיקור, עבדוי ראה את זה, הרג אותו, והיו וזימו והקיב המסיר בבינת 27 לאוסו, מלך יהודה והאם נפתח אותו. אבל לא כתוב, עכשיו אכל אותו? אכל אותו עופה שמיים, הכלב אכל אותו? לא כתוב, כתוב. מה נגיד? כי בקודם כאן היה כתוב שזה מה שיקרה איתו. עכשיו מני המלך, העבד הזה, זמרי. זמרי, השתבט לעולם מנוחה. והיא במולכון כשיבתו על כיסוי, היא כועס, כל בזבשו, הוא עכשיו הוא. זה מה שהקדוש ברוך הוא אמר לו, לא ישיר לו עם משתין בקיר. ויש מת זמרי יש כל בזבשו, כי דבר אדוי נוי אשר דיבר על בזבשו ביד יענו. רגע, אתה גימן היית? נובוס? עבד. ודאי. פשטו. סתומת. ומדיין עבד. ומדיין שם. פשטית שבן הגוד. אז איך הוא שלט על מהצבא? איך... איך הוא לא... הוא אומר, הוא עמד ואומר, למה הרג את כולם? כדי שהממלכון, הוא לא ישאיר לו בן קרובים, אין, ניגן, ניגן, הוא לבד, אין אף אחד. איך קוראים למי שהרחיב את כל הביס המקדוש כאן? ביס המקדוש השני. הורדוס. הורדוס, הורדוס גם היה עבד שם הרג. אבל הורדוס באמת היה עבד, הוא היה באמת עבד. זה לא כמו, הוא היה עבד אמיתי. בסדר. עלה. הוא הרג אותם. אז כל אחד ויש בזמרי. אז כל חטוס, אל כל חטוס באשו וחטוס אילו בנוי השוחותו והשחטוס ישראל לחץ עדינוי לישראל באבליים, עם השטוסים שלהם. ויש הדברי אילו וכל השורוסם שימו על סיבת העמים מלחיץ. זה, הוא כבר מת. בשנה 27 שנו לאוסו מלך יהודו מולך זמרי, שבעת ימים בתרצו. שבעת ימים היה מלך. לא, המלך רק שבע ימים? רגע, רגע, רגע. הרג את כל המשפחה שדיברת. אני היה מלך, רגע, בינתיים הוא שבע ימים. נו. ואום חוינים על גיפסוין אשר לפלישתים. נלחום עם הפלישתים. והאיש ברום החוינים לימון, כושר זמרי, שמעו את החדשות. וגם מיקו יש המלך. וימליכו כל ישראל לסומרי, עומרי, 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 עומרי.